דוד המלך על ספר התהילים, באמת בשביל שאנחנו נדע להשתמש בהם ולהשתמש בו, בספר הקודש כמו שצריך, מבחינת תפילה, מבחינת כוונה. היום אנחנו למדנו קודם כל עם הרב באמת את הדברים בכללי, את האותיות. אחרי זה אנחנו בעצם יודעות את השיטה, ואנחנו מצאנו את האופי שלנו ומצאנו גם את הזמן שלנו. ועכשיו בעצם אנחנו גם, יש לנו את הפרק דוגמה, ואני רוצה להציג בפניכם את אמיר ברכה, תלמיד חכם שבעצם הוא, בעזרת השם, ילמד אותנו וימשיך מפה את השיעור. בבקשה, אמיר. קודם כל, ערב טוב. הכנתי ראשי פרקים, אני לא יושב, אני אוהב לעמוד, יותר נוח לי. להזיז את הכיסא? לא, הכל טוב. טוב, קודם כל בעצם מה אנחנו עושים פה? מה זה לפתוח בתהילים? זה נשמע כזה קצת ניו אייג'י כזה, נשמע קצת... אבל יש בזה אלמנט אחר. זה אלמנט של תפילה, של חיזוק האמונה. מה זה חיזוק האמונה? בעצם, אחרי שתבינו מי היה דוד המלך, אני לא חושב, זו היסטוריה שאפשר לדבר עליה, מה שנקרא, ימים. אז אני אגע בנקודות. נבין מה המקור של הדבר הזה, ובעצם מה פירוש המילה תהילים, שזה מלשון המילה תהילה, אז נבין בעצם מה אנחנו עושים פה. קודם כל, אין בן אדם שנברא בעולם הזה, גם גויים, שאין לו מטרה, שאין לו תפקיד ואין לו סיבה. בטח הוא בטח יהודי. יהודי מגיע לעולם הזה, כל יהודי הוא חלק אלוקא ממעל. היהודי, הנשמה היהודית מגיעה ממחצב הנשמות, שזה נקרא כיסא הכבוד. ובעצם אין יהודי שאין לו תפקיד. כל יהודי, כל בן אברהם, יצחק ויעקב, יש לו תפקיד בעולם הזה. ובעצם חיים שלמים, המטרה שלנו זה למצוא את התפקיד שלנו בעולם הזה. מה השם רוצה מאיתנו, מה אנחנו באנו לעשות פה? מה באנו לאכול, לשתות, לישון, להביא ילדים, ובסופו של יום אחרי 70 שנה להחזיר את המפתחות, זה האירוע. וקודם כל, כדי באמת לרדת לעומק של הפתיחה ולהבין באמת את התשובות שאנחנו מקבלים, אנחנו צריכים להבין שזה, מה שקורה פה זה תפילה. אני בעצם מתפלל. עכשיו בואו נדבר רגע על, כמו שאמרנו מקודם, המילה תהילים, או השם הספר תהילים, זה מלשון תהילה. תהילה לבורא עולם. עכשיו, כדי להבין מה זה תהילה, אנחנו צריכים להבין מה זה דוד המלך. אז קודם כל, קצת ברובד הקבלי, אני נוגע בזה בנקודה אחת, ואז נרד אחרי זה למטה. דוד המלך, אם יש לנו את הספירות, אז דוד המלך הוא מה שנקרא, הוא מרכבה למלכות, זה נקרא. המלכות היא מגלמת בעצם את הארציות, את העולם הזה. המלכות זה נקרא עולם העשייה, וזה בעצם העולם שלנו. אנחנו נקראים המלכות דעשייה, או מלכות דעשייה לפי חלק נקרא לזה, מהמקובלים. אז מה זה דוד המלך? בעצם דוד המלך מגלם, בגלל שהוא ראש בני ישראל, המלך הוא תמיד מקביל לכל עם ישראל. כתוב אישה ילדה במצרים 600,000 בקרס אחת. אז שואלים, מה זה? 600,000 בקרס אחת. אז אומרים, לא, זה לא כפשוטו שילדה 600,000 ילדים בקרס אחת, אלא זו יוכבד שילדה את משה רבנו, שמשה רבנו הוא היה מלך ישראל, הוא המנהיג של ישראל, ותמיד המנהיג הוא מקביל לכלל ישראל. בדיוק גם למדנו עם הרב שהדור בעצם זוכה במנהיג, והמנהיג זוכה בדור. זאת אומרת, ככל שאם הדור יותר טוב, אז מקבלים מנהיג יותר טוב. אם הדור לא טוב, אז מקבלים מנהיג לא טוב. עכשיו, אני חוזר רגע, אמרנו שדוד הוא שורש המלכות, כי הוא בעצם, המלכות היא הייתה מיהודה, כתוב לא אסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מבין רגליו, אז נקרא לזה, כבר יעקב אבינו אמר שהמלכות, מלכות ישראל צריכה להיות משבט יהודה. זה הגיע דרך בנימין, לא משנה, יש פה עניין של משיח בן יוסף, לא ניגע בזה כרגע, זה מה שנקרא להרחיב את הידע, זה לא רלוונטי. המלך הראשון בעצם שהוא מלך ישראל, by the book נקרא לזה ככה, לצורך משבט יהודה, זה דוד המלך. והוא מגלם את המלכות. המלכות זה עולם העשייה, וזה בעצם הקשר של העולם הזה עם העולמות העליונים. שהוא בעצם נקרא לזה הנציג של עם ישראל, או ראש בני ישראל, אל מול העולמות העליונים. עכשיו, לפי הקבלה, יש את הספירות העליונות, שזה בעצם חב"ד, חגת נאי, שזה חוכמה, בינה ודעת, זה מה שנקרא אגר, זה הגימל הראשונות. יש חג התנאי, שזה חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, שזה השש האמצעיות נקרא להם ככה, ויש את הספירה האחרונה שהיא המלכות. כל הספירות העליונות בעצם משפיעות למלכות. המלכות היא מקבלת, אבל היא לא רק מקבלת. המלכות תפקידה זה להוליד, זה לייצר משהו,
המלכות היא, נקרא לזה, היא נקבה. היא מוגדרת בקבלה, הנוקדזה, הנקבה. שכשהיא מקבלת את השפע, את האור, היא לוקחת אותו ומעצימה אותו ומביאה ממנו משהו חדש. שזה הכוח של האישה בעצם, כוח ההולדה. אישה בעצם, מה שנקרא, מתחברת עם גבר, מקבלת את הזרע, ונולד ילד. לגבר אין את היכולת לעשות את זה לבד, וגם לאישה אין את היכולת לעשות את זה לבד. אבל החיבור הזה, זה מה שיוצר את העולם החדש שנברא. שילד זה עולם. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבקבלה יש מושגים של עולם שנה נפש, זה נקרא עשן. עולם שנה נפש. כל הקבלה מתעסקת סביב שלושת הדברים האלה. עולם, איזה עולם אנחנו נמצאים? עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה. שנה זה במסגרת הזמנים, איזה מסגרת זמן אנחנו נמצאים, איזה חודש אנחנו נמצאים, איזה יום אנחנו נמצאים. לכל דבר כזה יש משמעות. ונפש זה בעצם מי הפרסונה שאנחנו מתעסקים איתה. או מה השורש של אותה נפש במקור האלוקי שלה. אז בנפש יש לנו בעצם 5 חלקים לכל נפש יש. זאת אומרת, נקרא לזה, החלקים הרוחניים שנמצאים בכל יהודי, הם בעצם 5. זה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. החיה והיחידה זה מה שנקרא נגד ספירות, כתר וחוכמה. יחידה זה הכתר, חיה זה בחוכמה, שזה ספירות שאין לנו השגה בהן. כי אני ננסה לפשט את זה בצורה כזאת, שאין בן אדם שיודע להשיג את כל החוכמות. אין דבר כזה. זאת אומרת, אתה יכול ללמוד המון ולדעת הרבה, אבל בסופו של יום, אתה לא תגיע ללמוד את כל החוכמה שיש בעולם. אין דבר כזה. זה רק הבורא יכול. ואז בעצם מגיעים הבינה. מה זה הבינה? הבינה היא גם, נקרא לזה ישות נקבית, אני אומר את זה במרכאות, כי אנחנו מדברים באלוקות, אין דבר כזה, אבל רק לצורך לסבר את האוזן. היא מקבלת את החוכמה, שזה גרעין, שזה כמו נורה שנדלקת, ויש מה שנקרא, מושג שנקרא 50 שערי בינה. ובעצם הבינה לוקחת את המלכות, את החוכמה, ומפשטת אותה, ופותחת אותה. אם החוכמה היא כמו מים, אז הבינה לוקחת את המים האלה, ויודעת לפתח אותם לאין ספור דברים. ובאמת לפי הקבלה, החומר הראשון, שבעצם נברא, זה חומר שנקרא חומר היולי, הרמב"ן כותב את זה בבראשית, הארי מדבר על זה וכולי. חומר היולי שבעצם ממנו נבראו נקרא לזה 4 היסודות, שהם 4 היסודות הראשוניים, שזה אש, רוח, מים ואפר. האפר הוא כנגד המלכות, כי האפר הוא בעצם רק מה שמקבל. קחו את האפר, נשים בו זרע, מים, יצא לנו עץ. נזרע בו, לא נשקיע בזה, אז האדמה תוציא, נקרא לזה, קוצים ודרדרים, בדיוק. אז אני חוזר עכשיו רגע לדוד המלך. דוד המלך הוא כנגד המלכות. הוא מגלם את המלכות ואת הקשר שלה אל העולמות העליונים. מלך ישראל, וזה אנחנו מייחלים בעזרת השם שיבוא המשיח תזכנו במהרה בימינו. והמשיח הוא צאצא ישיר של דוד המלך, וכשהוא בעזרת השם יעמוד בראש עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא יחזור לשכון בתוכנו, ואז ייבנה בית המקדש, ויהיה פה חיבור אדיר בין רוחניות וגשמיות. אבל זה בעזרת השם. אז בואו נדבר רגע על דוד המלך. דוד המלך אומר בספר התהילים, באחד מהפרקים, אני פשוט בלי המצגת, אני לא זוכר בעל פה, הוא אומר מוזר הייתי לאחיו. אנחנו צריכים להבין שהספר הזה נכתב, מה שנקרא, בדם, יזע ודמעות של דוד המלך. זה היה אחד האנשים שהכי הרבה סבלו בחיים שלהם. עכשיו, כולנו, כל אחד יש לו את המטען שלו על הגב, זה עם הילדים שלו, זה עם האישה שלו, זה הפרנסה שלו, זה... כל אחד, אין בן אדם אחד בעולם שהחיים שלו הם יפים. גם אם תלכו את הבן אדם הכי עשיר בעולם, שנוסע במכונית הכי יפה ויש לו... סליחה, לכולם יש צרות. אין בן אדם... אוי, סליחה, אני אגיד לך, זה פשוט אשתי והיא בבית חולים, ואני רוצה להקדיש את השיעור הזה לרפואתה, תודה רבה, והיא רוצה לשמוע, אז... ובגלל זה שאני מצטער שבאתי ככה, באתי מהבית חולים, אז בואו רגע נדבר, אנחנו נדבר רגע על דוד המלך. דוד המלך באמת היה למוד סבל, למוד סבל. זה מתחיל מזה שבתור ילד, הוא היה מוחרם. המשפחה שלו נדתה אותו. הוא אומר בספר התהילים, מוזר הייתי לאחי. מוזר, מלשון ממזר. דוד המלך חשדו בו שהוא ממזר. ולמה? הגמרא מספרת שהרי אנחנו יודעים שדוד המלך הגיע מרות המואביה. ישי אבא של דוד, במגילת רות, הגיע מרות המואביה. עכשיו, עד אז, הרי כתוב בתורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. אסור להתחתן עם האנשים האלה. ברוך השם, היום כבר העמים האלה הם נכחדו, תודה לאל, והם לא איתנו, אבל התורה ממש מצווה אותנו שאסור לנו להתחתן איתם. האנשים האלה לא יכולים להתגייר. למה? התורה מונה הסיבות על אשר לא כיבדו אתכם בלחם ובמים. זה הסיבה שהתורה מונה. ואז בעצם נשאלה שאלה רגע, אבל האישה היא לא יוצאת ומקבלת בלחם ומים. מי שיוצא זה הגבר. אז האם אישה,
המונית או מואבית יכולה להתגייר? כן או לא? ואז זה מחלוקת. ולא ידעו לפסוק. מי שפסק בשאלה הזאת בפעם הראשונה זה היה בועז. בועז הוא בית דינו. מי שהתחתן עם רות היה בועז. בועז, כשהיא מגיעה, הוא מושיב בית דין ואומר, רגע, מי שמקבל, התורה אומרת, על אשר לא כיבדו אתכם בלחם ומים, דרכו של הגבר לקבל בלחם ומים. אם עכשיו מגיע האורח, או עם, הרי מה היה? עם ישראל היה במדבר, רצו לאכול לשתות, רצו לעבור דרך עמון ומואב, לא, אתם לא תלכו מפה, לא רוצים אתכם. עכשיו, מי שעושה את זה, זה הגבר, זה מי שמנהל את הממלכה, זה לא אישה שאומרת לא. זה גם עניין של צניעות. אז הוא אמר להם, אם התורה אמרה על אשר לא כיבדו אתכם בלחם ובמים, משמע הנימוק היה, זאת אומרת, משמע הרעיון הוא שהגברים, העמונים והמואבים לא יכולים להתקבל, אבל הנשים המואביות והעמוניות כן יכולות. ובגלל זה בועז ובית דינו פסקו, שרות המואביה יכולה להתגייר, וגם בועז התחתן איתה. ישי, קראו לו, התנ"ך קורא לו נחש לישי. ישי אבא של דוד. שואלת הגמרא, למה קראו לו נחש? למה? כי הבן אדם הזה היה כל כך צדיק שלא היה בו חטא אחד. ומצד הדין בכלל הוא לא היה ראוי למות, כי לא היה בו אף חטא. וכתוב שלא הנחש ממית אלא החטא. אז למה הוא בעצם מת? הוא מת בגלל החטא של אדם הראשון עם הנחש. זאת אומרת, הוא מת בעטיו של נחש, בגלל זה קראו לו נחש. שזה כאילו סוג של כינוי לגלות כמה הוא היה צדיק. והוא אמר, תקשיבו, יש לי בעיה. אני רוצה להישאר חלק מעם ישראל, אבל יכול להיות שיקום בית דין, ויגיד, אין דבר כזה, המונית לא יכולה להתגייר, מואבית לא יכולה להתגייר. אז עכשיו זה אומר שנחרדתי מעם ישראל, אני לא יהודי. כי סבתא שלי, רות, היא מואביה. אז מה אני עושה? אז הוא בדק בהלכה ובדק בכל הזה. ואז הוא אמר דבר כזה, אם אני אקח שפחה, אני אתחתן איתה. ייוולד לי ילד. הילד הזה יהיה עבד כנעני. עבד כנעני חייב בברית מילה. הוא חייב במצוות כאישה. עכשיו, ברגע שאני אשחרר אותו, הוא כבר נהיה יהודי לכל דבר ועניין, ממילא נשאר לי זרע בעם ישראל. ואז גם אם עכשיו, אם חס וחלילה פתאום יקום בעם ויגיד, רגע, אתם לא יהודים, אז יש לי את הילד הזה שיגיע מהשפחה. בא לאשתו, אמר, תקשיבי, אני רוצה את השפחה שלך, אני רוצה ללכת איתה ולהביא ילד. סליחה, זה לא היה ככה. הוא בא לשפחה שלו ואמר, תקשיבי, אני רוצה שנתחתן ואני רוצה שנביא ילד. ותחכי לי באוהל בשעה הזאת והזאת ואנחנו ניפגש וזה. השפחה הזאת שמאוד מאוד אהבה את אמא של דוד המלך, את אשתו של ישי, קראו לה ניצבת בת עדיאל, הייתה אישה מאוד צדיקה. היא סיפרה את זה לאשתו של ישי, לניצבת בת עדיאל. אמרה לה, תקשיבי, כאילו, בעלך אמר לי ככה וככה, מה עושים? היא אמרה לה, תקשיבי, אני אלך. עכשיו, אז בזמנם, זה לא שהיה מנורות וכולי, יש בערב חושך מצרים, לא רואים כלום. מגיע ישי היה צדיק, הוא גם לא מתחיל לחפש, הוא לא מחפש להסתכל, עשה מה שעשה, וחזר לאוהל שלו. ואחרי 3 חודשים מגלים שאשתו בהיריון. אומר לה, גברת, רגע, מה זה? אני לא הייתי איתך. אז אם אני לא הייתי איתך, מאיפה ההיריון הזה? עכשיו, לדוד המלך היה 7 אחים, שגדולים וכולם היו צדיקים מאוד מאוד גדולים. יש שם את הרשימה, אליאב, שמעה, אבינתן, יש שם כמה שמות, אני לא זוכר את כולם בעל פה לצערי, זה לבושתי. אומרים, מה עכשיו עושים? כאילו, והאישה אומרת, תקשיב, הילד הזה לא ממזר, זה ממך. הוא אומר לה, גברת, אני ואת לא היינו ביחד, חבל על הזמן. לא, זה ממך. אמר לה, את יודעת מה? אז המצב הרבה יותר גרוע, כי עכשיו הוא ספק ממזר. ספק ממזר גם לא יכול להתחתן עם, הרי ממזר יכול להתחתן או עם גיורת או עם ממזרת. ספק ממזר לא יכול להתחתן לא עם גיורת ולא עם ממזרת, כי הוא ספק ממזר, אז הוא לא יכול להיות עם גויה, והוא לא יכול להיות עם ממזרת, כי הוא רק ספק. ומצד שני, הם לא רצו גם להרוג אותה, ולא רצו להרוג אותו. אז ברגע שהוא נולד, והוא קצת מה שנקרא עמד על הרגליים, אמרו לו, שמע, חביבי, אתה, קח את הצאן, תעוף מפה. אתה לא אוכל פה, לא גר פה, לא ישן פה, אין לך חלק במשפחה שלנו, אתה לא קיים מבחינתנו. תחשבו מה זה לילד שהוא ילד. יוצא החוצה, לגור ברחוב. עכשיו, זה לא היה הרחוב שלנו עם ספסלים וביטוח לאומי ורווחה. זה היה לגור במדבר. זה אריות, זה חיות טורפות, זה רוח הצרות. וגם דוד המלך אומר את זה לשאול, עבדך נלחם בארי ובדוב וגם יכול להם. והוא עשה את זה בתור ילד. עובר זמן, מגיע שמואל, הקדוש ברוך הוא בעצם מצווה את שמואל הנביא למשוך את בן ישי למלך, ולא להיכנס לכל הסיפור למה הוא לא גילה לו מי זה הילד הזה. הוא מגיע לבית של ישי, רואה את האח הגדול אליאב, יפה תואר בזמנם זה לא אחד חתיך נראה אש, זה אחד שהוא באמת
הצדיקות ניבטת ממנו. זה אדם שהפנים שלו כל כך יפות, שהפנימיות מהירה החוצה. והוא אומר לו, אל תבט אל פניו, כי לא חפצתי בו. הוא עובר על כל הילדים שלו, ולא זה, לא זה, לא זה, לא זה. הוא בא לי שאמר לו, תקשיב, נשמה, יש לך עוד ילדים. הוא אומר לו, לא, הנה, הבאתי לך את כולם, הנה, 7 ילדים. אמר לו, תקשיב, הקדוש ברוך הוא אומר לי שיש לך עוד ילד, מה, אתה רוצה להתווכח איתי? פתאום נופל לו האסימון. הוא אומר לו, תקשיב, יש איזה אחד, הוא לא גר פה כבר 17 שנה. הוא לא איתנו. אמר לו, תשמע, לך תביא אותו. שלחו שליחים להביא אותו מהצאן, מהמדבר, מהחור שהוא היה בו. איך שדוד המלך מגיע, השמן, הרי משכו אותו עם שמן, השמן קפץ אליו. יצא מהזה, התחיל לבעבע, ואמר לו שמואל המלך, זה מלך ישראל, וכולם היו שם בהלם. כאילו, אמרו עד עכשיו, חשבו שהילד הזה הוא ממזר, פתאום הוא גלה שהוא המלך שלהם, מלך של כל ישראל. אז זה מה שנקרא הילדות שלו. מגיע דוד המלך, אחרי שהוא כבר נמשך, זה היה בסוד, כי לא רצו, כי אז שאול המלך עוד היה חי, ולא רצו זה מרידה במלכות, זה הדין ומוות. ואז יש את הסיפור עם מלחמה בפלישתים, ומגיע גוליית, שהוא היה ענק מאוד מאוד גדול, והתחיל לחרף את מערכות ישראל, הכוונה קילל את אלוהי ישראל, והציב להם, הוא אמר, תקשיבו, למה שכולם יהרגו? בואו תביאו אחד משלכם, אחד מולי, מי שינצח, אם אני ינצח, אתם עבדים שלנו, אם אתם תנצחו, אנחנו עבדים שלכם. אחי, במקום להרוג פה מלא אנשים, בואו נעשה את זה מסודר. אף אחד לא רצה, בעם היה 3 מטר, 4 מטר גובה. וחניתו כינור הורגים, יש שם סיפור שלם לך, בעם הזה היה נראה פחד פחדים, מפלצת. מגיע דוד המלך, עכשיו, בזמן הזה, אחרי שמבינים שדוד הוא מלך ישראל, אז ישי שומר עליו בבית, והוא אומר לו, תשמע, לך תראה מה שלום אחיך, לך תביא להם קצת ציוד, מזון, עניינים, תראה מה איתם, לך למערכה. מגיע למערכה, ודוד המלך הוא ילד, אז ילד בן 17-18, מגיע למערכה, והוא רואה את הענק המטונף הזה, מקלל את הקדוש ברוך הוא. והוא אומר להם, האחים שלו, תגידו, מה זה האירוע הזה? איך אף אחד לא קם לסתום לו את הפה? לא, מה, אתה משוגע, מי ילחם בו? אמר, מה זה מי ילחם? אני ילחם בו. אמרו לו, איך שבצד את הילד, אתה לא נגעת בחרב החיים שלך, סע הביתה. הלך לשאול המלך, אמר לו, תקשיב, אני רוצה להתנדב להילחם בו. שאול המלך אמר לו, תגיד לי, מי אתה? הוא אמר לו, אני הבן של ישי, אני רוצה להילחם בו, אני מרגיש שאני צריך להילחם בו. אמר לו, אתה בטוח? עכשיו, שאול המלך אמר שמי שיהרוג את גוליית, הוא יישא את הבת שלו לאישה. אמר לו, כן, הלביש אותו את המדים של שאול המלך עם כל הזה, ופתאום המדים התאימו לו באורח פלא, אז שאול נבהל, אמר, מה זה, איך זה מתאים לו? שאול היה מאוד מאוד גבוה. אז דוד אמר, לא, זה לא נוח לי הציוד הזה, אני רוצה ללכת פרי סטייל. הלך לנחל, אסף חלוקי נחל, והוא היה תותח, כי הוא חי כל הזמן בזה, הוא ידע איך להילחם עם זבלות, סליחה לביטוי. הוא בא אליו עם כל השריון וכל העניינים, הוא בא אליו עם ערוגת כזאת, עשה כמה סיבובים, פגע לו בול בפוני, כמאמר החכם בכוורת. כולם כמובן היללו בזה, הרג דוד ברבותיו ושאול באלפיו וכולי. דוד המלך מתחתן עם בת שאול. תשמע, עכשיו אתה כבר נסיך, אתה כבר מגיע למשפחת המלוכה. שאול המלך עכשיו בזמן הזה, בגלל שהוא איבד את שמן המשחה, עבר לדוד, ובעצם המלך הוא דוד, אז תפסה אותו רוח רע, זה התנ"ך מספר. תפסה אותו רוח רע, והוא כל הזמן היה בדיכאון. והוא בעצם הביא דוד ביקש שינגן לו. ודוד היה מנגן לו בנבל, וכך הוא היה מרגיע את רוחו, אבל הוא הרגיש סוג של שנאה, קנאה לדוד המלך באופן בלתי מוסבר. באופן בלתי מוסבר. והגיע למצב, שוב, אני מנסה לקצר, כי אני רוצה באמת שניגע במהות ולא בסיפורים, שהוא הבין שדוד סוג של מנסה לארגן מרידה בו, דבר שלא היה נכון, הוא הבין את זה מכל מיני שמועות שלא נכונות, דרך דואג וכולי, דוד ברח, ואז בעצם שאול מתחיל לרדוף אחריו כמורד במלכות. מסביבו מתאגדים אנשים, שבעצם נהיים סוג של, נהיים מיליציה צבאית, הולכים לגור אצל אחיש מלך גת, הוא היה סוג של צבא כזה בהתנדבות. מה זה בהתנדבות? שכיר חרב, ושאול רודף אחריו, הוא מחפש אותו, וכל פעם מלשינים, הוא נמצא פה, הוא נמצא שם וכולי, רודפים אותו, הוא נהיה אחרי זה מלך, גם כשהוא נהיה מלך לא הפסיקו הצהרות, כל פעם היה לו עניינים, אחרי זה הוא מגיע למצב שהבן שלו רוצה להרוג אותו, הבן שלו עשה הפיכה, גירש אותו מהמלכות, בא על כל הנשים שלו, כדי מה שנקרא לסמן את הטריטוריה, להגיד אני המלך, אבשלום. דוד המלך נזרק מירושלים בבושת פנים, וגם שמה, הקדוש ברוך הוא עושה את הניסים שלו ומציל אותו, ואז הוא חוזר למלכות. ואז לקראת זקנתו, שהוא מבטיח את המלוכה לשלמה, בן אחר שלו מעורר מרידה במלכות, אדוניה בן חגית, וגם הוא מתנסה למלוך וכולי. הבן אדם הזה חי 70 שנה של סבל וצרות. הוא אומר באחד מהפסוקים שלא היה לו שנייה אחת של שקט בעולם הזה. כל משבריך וגליך עליי עברו. כל הצרות שיכולות לבוא לעולם הבאת לי על הראש. בעיות עם עוד בעיה.
הבן שלו הגדול אנס את אחותו, אמנון ותמר. אז הבן שלו אבשלום הרג את אמנון, שהוא היה יורש העצר, הוא היה בן הבכור. כל זה בן אדם אחד סובל ב-70 שנה. עכשיו, אם אתם תסתכלו ותחפשו, נקרא לזה, בהיסטוריה שלו, אתם תראו שכל אחד, זה נוגע באיתנו. זה נוגע בכל אחד מאיתנו הדבר הזה. לזה יש לו צרות עם הילדים, וזה יש לו צרות עם האישה, וזה יש לו צרות עם זה. ודוד המלך נבנה ובונה את עצמו דרך התהילים. דרך התהילה לבורא עולם. הוא ניצח את הארי והדוב, כתב על זה מזמור פרק תהילים. שאול המלך רודף אחריו, כותב על זה פרק תהילים. הזיפים מלשינים עליו, כותב עליו פרק תהילים. כל אירוע שקרה לו, הוא היה עסוק בלדבר עם בורא עולם. בלדבר עם בורא עולם. וזה מה שאנחנו עושים פה עכשיו. שאתם ניגשות לתהילים, אתם מבקשות להתחבר לבורא עולם. עכשיו בואו נדבר רגע, מה האירוע הזה? אני מסתכל על ראשי פרקים. דוד המלך, הגמרא מגדירה אותו כמי שהיה ראש בעלי רוח הקודש. אם משה הוא אבי הנביאים, אז דוד המלך הוא ראש בעלי רוח הקודש. הוא היה הראשון שקיבל את המתנה הזאת שנקראת רוח הקודש. רוח הקודש, יש הבדל בין נבואה לרוח הקודש, זה בעצם הסוג של ההתחברות לכוחות הרוחניים העליונים. הנבואה מושגת ממקום מסוים, שזה נקרא נצח ועוד, ורוח הקודש היא מושגת דרך המלכות. לא ניכנס עכשיו להבדלים וכולי, אבל עוד פעם, כשאנחנו בעצם נתקלים עכשיו בסיטואציה, נתקלים עכשיו בסוג של בעיה, בהתמודדות, בשאלה, אנחנו בעצם נתקלים במשבר שהוא משבר ארצי. עכשיו, בואו נבין רגע את סדר השתלשלות השפע מהעולמות העליונים, כדי להבין מה אנחנו בעצם קצת יותר. שפע תמיד יורד מהשמיים. זה יורד בצורה של אותיות. לא נכנס לזה לעולם הקבלה, אבל קבלו את מה שאמרתי ותבדקו את זה אחרי זה, זו האמת. שפע יורד דרך אותיות מהשמיים. כשאדם עושה מצווה, כתוב, עשה מצווה, קנה לו סנגור. מה זה סנגור? מי שמדבר בעדו. מה הוא בעצם עושה? אותו מלאך, אותה מצווה שהאדם עושה, זה מלאך טוב שנברא, והוא לוקח את הצירופים, את השפע שיורד מהשמיים, ומרכיב מהם מילים חיוביות. אדם עשה עבירה, ברא לו קטגור. מה זאת אומרת? הוא יצר מלאך רע, מלאך חבלה נקרא לזה ככה, הוא מקטרג, שלוקח את המילים, את השפע שיורד מהשמיים, ומשנה את זה למשהו שלילי. קחו דוגמה. המילה, כתוב בספר יצירה, אין טובה למעלה מעונג, ואין רעה למטה מנגע. אם תשימו לב, זה בעצם אותם אותיות. עונג זה עין נון ג', נגע זה נון ג' עין. וזה בעצם אותה מילה, אבל עם משמעות שונה לחלוטין. במילים פשוטות, יורדים אותיות מהשמיים, והצירוף שלהם משתנה בהתאם למעשים של בני האדם. בגלל זה יש פסוק שאומר, אין רע יורד מן השמיים. אותו דבר, בוא ניקח את המילה כתר וכרת. כתר זה משהו מאוד מאוד גבוה, זה משהו רוחנית מאוד מאוד, זה העולם הכי עליון שיש, זה נקרא אק, זה בעולם הרוחני הכתר נחשב מאוד מאוד, כאילו, הכי עליון שיש. הוא בעצם מה שנושק לאור האינסוף. ולעומת זאת, אם להפוך את האותיות, הוא גם יוצא כרת. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. כרת מדבר על ניתוק. ניתוק בין החלק הרוחני לחלק הגשמי, זה דבר נורא. זה אדם שהוא חי בשקר. הוא חי בניתוק מעצמו. אז כשאני בעצם ניגש לספר התהילים, אני אגיד לכם, אני לא שמעתי את כל השומה שדנית לימדה, אבל אני אגיד לכם, אני ניגש לזה. קודם כל, אני לא מתעסק עם אחרים, אני לא פותח לאף אחד בתהילים. מהסיבה הפשוטה, שאני לא מכיר. אני לא מכיר. מה זאת אומרת לא מכיר? אני לא מכיר אותך, אני לא מכיר אותך, ויש דברים שאני אומר, שיש להם משמעויות. זאת אומרת, אם אני יכול לטעות ואני אגיד לך משהו שהוא טעות, אני יכול לשנות לך משהו בחיים. ולמה אני אומר את זה? כי הדבר הזה הוא כל כך לנבור בנפש של עצמך, שאני ניגש לזה באמת מתוך מקום של וואלה, יש לי התמודדות עכשיו. ואני רוצה לקבל תשובה עם בורא עולם, כי אתה... עוד נקודה. איך אני יודע שהאדם, הקדוש ברוך הוא שם אותי בתפקיד מסוים? כי הקדוש ברוך הוא הוליד אותי להורים כאלה וכאלה, וגדלתי בסביבה כזאת וכזאת, והיו לי חברים כאלה, והייתי בבית ספר הזה, דווקא אני. וקראו לי אמיר, ולך קראו דנית, ולך קראו, מחילה שאני לא מכיר, וכולי וכולי. זאת אומרת, כל אחד גדל בערוגה מאוד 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 ספציפית. עכשיו, גם אם תיקחו זוג אחים תאומים, זהים, שנולדו בפער של
כמה דקות אחד מהשני, והם נראים אותו דבר, והם גדלו אצל אותם הורים, הם יכולים להיות שונים באופי לחלוטין. וכל אחד חווה חוויות שעיצבו אותו בצורה שונה. ויש ילדים שבגלל שאמא שלהם, וואלה, היה לה איזה בעלה כשהם היו בהיריון, אז התעצב להם איזה פחד מסוים, או נוצרת להם איזה פחד מסוים, או איזה עניין מסוים בנפש. אני לא יודע לזהות את זה. אני יודע לזהות רק על עצמי. אז, כשאני ניגש לדבר הזה, אני בעצם פונה לבורא עולם, אני אומר לו, בורא עולם, אתה יודע מה השליחות שלי, אני לא יודע מה השליחות שלי, אני לא יודע למה אני פה. אבל עכשיו אני מתמודד באירוע שאני לא יודע מה לעשות בו. אם זה מחלה כזו או אחרת, איזה בעיה בילד בבית ספר. אני פונה אליך כי אני מאמין שאצלך נמצאות התשובות. ואיך אני עושה את זה? אני פונה, אני מתקשר לחלק הרוחני שבי. מה זאת אומרת? הרי אמרנו שמקודם שיש לנו חלק אלוקא ממעל, שנמצא בתוכנו. הגוף שלנו מכיל 3 חלקים, נפש, רוח ונשמה, ויש 2 חלקים שנמצאים מעלינו. החיה נמצאת פה בערך גובה של מטר מעל הראש, והיחידה נמצאת אי שם למעלה בכיסא הכבוד. וכשאני בעצם נושא, קודם כל, אני בא לבורא עולם, ואני מתוך ענווה וצניעות, ואומר, שמע, קודש בריך הוא, אני לא יודע. יש לי עכשיו סיטואציה שבה איתה אני מתמודד. ואני יודע שצריך למצוא את התשובות. ואני יודע שכל מה שאתה עושה, אתה עושה לטובה. כי אין רע יורד מן השמיים. ואני יודע שהיה בן אדם שקראו לו דוד המלך, שאת כל הצרות שהוא עבר, הוא תרגם לתפילה. אז אני מבקש ממך, אני רוצה להתחבר לתפילות האלה, ולקבל את התשובה, את הדרך הנכונה שעליי לפעול בה. כדי שאתה תהיה שמח, כדי שאתה תהיה מרוצה ממה שאני עושה. אני נגיד, איך אני פותח את זה? אני קודם כל עושה תשובה, אני אומר, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, שנאמר, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, ואז אני מקבל 4 מיתות בית דין, הרי אני מקבל עליי 4 מיתות בית דין, סקילה, שריפה, ירי וחנק, והרי אני מקבל עליי מצוות עשה מדאורייתא של ואהבת לרעך כמוך, והרי אני אוהב כל אחד ואחד בני ישראל כנפשי ומאודי, לא משנה, זה כבר, כל אחד צריך זה עניין ממש אישי, כל אחד צריך למצוא בעצמו את התפילה האישית שלו, את ההתבודדות שלו מול בורא עולם, וזה באמת קודם כל למצוא את החיבור הנשמתי שלך, עם עצמך. ואז אתה ניגש לזה מתוך מקום כשזה, אתה מהרהר בשאלה שלך, או שואל את השאלה שלך, או מבקש מהקדוש ברוך הוא, אם זה בפה, אם זה במחשבה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך תשובה. ואז אתה ניגש לספר ואתה פותח אותו, ואתה נותן את המבט הראשון שנופל לך על הפסוק. והמבט הראשון הזה, אגב, יש לזה מקור בגמרא. הגמרא מספרת שבזמנם חכמים, או אנשים שהיו רוצים לקבל איזו תשובה עם בורא עולם, אפשר לשתות בבקשה? הפה שלי התייבש, סליחה. סגור את הבין. הגמרא מספרת שאם עכשיו אדם היה רוצה לקבל איזו תשובה, איזה עניין, איזו התלבטות, הוא היה מגיע לילד שיצא מהבית ספר, הוא אומר לו, פסוק לי פסוקך. מה זאת אומרת פסוק לי פסוקך? תגיד לי איזה פסוק למדת היום בבית ספר. עכשיו הילד לפי תומו אומר, בדרך כלל ילדים קטנים, אומר, בראשית ברא. ואז האדם הזה היה מחפש למצוא את התשובה לסוגיה שהוא מתחבט איתה בפסוק הזה. למה זה ככה? כי אנחנו מאמינים, אני מאמין, וזו האמונה היהודית, שכל מה שאני רואה, כל מה שאני שומע, כל מה שאני חווה, זה מסר מבורא עולם. זה מסר מבורא עולם. הבורא עולם מדבר איתי דרך הטבע. הטבע גימטריה אלוהים. הטבע מדבר איתי. עכשיו לדוגמה, ואני אומר, אני ברגע שהבנתי את זה, אני ממש משתדל לחיות ככה. ראיתי סיטואציה, לא נעימה. למה הייתי צריך לראות את זה? זה לא קשור אליי, למה אני צריך לראות את זה? ובן אדם שאתה כל הזמן בשאלה ובהתחבטות עם עצמך, אתה גם מוצא את התשובות. וזה נקרא חשבון נפש. הזוהר מדבר על אנשים שהם מראה דחושבנה, בעלי חשבון נפש. הם כל הזמן בחשבון את הרגע, הייתי בסדר או לא הייתי בסדר? עשיתי רצון השם או לא עשיתי רצון השם? ואדם שחי ככה, התשובות יהיו מאוד מאוד פתוחות, מאוד מאוד גלויות בפניו, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא רוצה להדריך אותו בדרך. וזה הגישה, שאני מגיע לתהילים, שאני פותח אותו, אני מתפלל לבורא עולם, אנא תאיר לי את הדרך, כי בסופו של יום כולם מגיעים ליעד. היעד, קבר, מטר על מטר, מצבה יפה, תלוי כמה הילדים שלך אוהבים אותך, או כמה המשפחה שלך אוהבת אותך, כמה הם ישקיעו עליך. יש כאלה דוחפים אותך בתוך המגירה. בורא עולם, הוא לא ידבר איתי, זאת אומרת, יש את הבדיחה המפורסמת שאומרים שדתיים מדברים עם הקדוש ברוך הוא, סליחה, מי שמדבר עם הקדוש ברוך הוא דתי, אבל אם הקדוש ברוך הוא עונה לו, הוא כבר פסיכי. אז
התשובות שאנחנו מקבלים הם דרך החלקים הרוחניים שלנו, שמושרשים בכיסא הכבוד. עכשיו, תחשבו שיש אדם שנמצא בגובה שלנו, אז הוא רואה מה שאנחנו רואים. ויש אדם שנמצא בקומה עשירית. אז מי שנמצא בקומה עשירית, ברור לנו שהוא רואה הרבה יותר מלמעלה, והוא רואה הרבה יותר פרטים. אז זה החלק הרוחני שלנו. ככל שאנחנו מתחברים לחלק הרוחני שלנו, היכולת הוויזואלית שלנו היא הרבה יותר גבוהה. וזה הרעיון. הרעיון זה להתחבר לחלק הרוחני שבי, שהוא הרבה יותר גבוה ממני, ובעל הרבה יותר תובנה ממני, ומשם לקבל את התשובות. עכשיו, איך התשובה הזאת באה? היא מנצנצת אותך בראש. בגלל זה אני מחזיר עוד פעם, למה אני לא פותח לאחרים? התשובה מנצנצת אצלי בראש. עכשיו, איפה הבעיה נמצאת? יש אנשים שצריכים לשאול את עצמם, האם הם עונים לעצמם מה שהם רוצים לשמוע, או את האמת. וזו סוגיה ששוב, עד שאתה נכנס לאירוע הזה, ועד שאתה לומד אותו באמת, ועד שאתה מבין שוואלה, יש לי חיבור אמיתי עם הדבר הזה, יש הרבה קליפה. מה זה קליפה? קליפה זה שקר. אדם עכשיו רוצה, סתם, בוא נקרא זה הכי פשוט, אדם רוצה לקנות דירה. אשתו לא רוצה לקנות את הדירה הזאת. היא לא אוהבת. עכשיו הוא למד, היה בקורס לדנית, ורצה לפתוח בתלים, פתח, הנה, את רואה, הנה, כתוב לי. האם מה שאתה אומר, זה מה שאתה רוצה? האם אתה מגלה את מה שאתה רוצה, או את המסר שבאמת נגלה אליך, כי התחברת וצללת לעומק, ובחנת את החלקים הכי אמיתיים בנשמה שלך, ומשם התשובה אמורה להגיע. אז זה העניין, שאני בעצם מבקש להתחבר לבורא עולם, להתחבר לשורש הנשמה שלי שחצוב מתחת כיסא הכבוד. עכשיו, לגבי עוד פעם לפתוח לאחרים, וואלה, כדי לעשות את זה צריך להיות כל כך צדיק, וכל כך חף מחטא, וזה רוח הקודש. וזה דוד המלך שהוא היה רוח הקודש, רק הוא יוכל לכתוב את התהילים, כי הוא דיבר לכולנו, הוא דיבר לכל עם ישראל, לכל הדורות. כל מי שיש לו צרה, כל מי שיש לו צרה, ישר מתחבר לתהילים. כי יש בזה משהו מנחם, ויש בזה משהו אמיתי, ויש בזה התחברות אמיתית. אבל כדי שאני יכול לפתוח לך, אני צריך להיות כל כך צדיק וחף מרשע ומפשע ומחטאים, אז קודם כל אני אומר, בוא נהיה צנועים, בוא נתעסק עם עצמנו, בוא נתקן את עצמנו, לפני שאנחנו מנסים לתקן אחרים. זה עד כאן. שאלות? גם מבחינת הזמן, רק זה, יש חצי שעה, רק שתדע. עוד חצי שעה? כן, כאילו לא, יש כאילו חצי שעה גם בשבילי, אני צריכה גם איזה 20 דקות. כמה זמן אני מדבר? כמה שאתה רוצה. לא, כמה זמן אני כבר מדבר? לא יודעת. טוב, בוא נתחיל משאלות, יש שאלות? כן. עכשיו, עוד דבר, כן. הבנתי שגם הרב דיבר איתכם על זה וכולי, אבל אני אגע בנקודה. צריך להבין טוב טוב את הדקדוק, כי הדקדוק הוא משנה את המשמעות של המילה. אם אני אתן לכם דוגמה, אני אחפש איזה דוגמה נגיד למילה שיכולה להיות דאבל מינינג. תביא לי רגע תהילים. סתם, הנה, נפתח לי ק"ט א', אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני. אז אני צריך קודם כל להבין את המשמעות הכי בסיסית של המילה, כדי לדעת לתרגם לעצמי את המשפט הזה. אז אם אני אומר אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני, אז קודם כל אני מנתח את זה, אשרי זה דבר חיובי, נכון? זאת אומרת, מישהו שהוא מאושר, מלשון שאישרו אותו. לא מאושר באושר, אבל זה גם מאושר באושר, כי זה אותו שורש. נקודה נוספת שתרשמו לעצמכם, זה חשוב. בכל מה שקשור בתורה יש דבר שנקרא היקש. ובגלל זה, לפתוח בתהילים בלי לדעת תנ"ך, בלי ללמוד, זה קצת חסר טעם. מה זה לא חסר טעם, זה חסר. כי לדוגמה, כשאתה פותח ואז נופלת לך מילה, אז זה משהו שאתה פתאום מתחבר לך עוד פסוקים, מספר יחזקאל ומספר דברים. נסגר כי 10 נסגר לנו, נגיד להם. למה? זה אווירה היה כזאת מגניבה. רגע, נדבר איתם, בינתיים יש הפלאש של המצלמה. אז זאת אומרת, לפעמים כשאני פותח, מה זה לפעמים? אחד מהדברים שאני פותח ואני רואה את הפסוק, אז קופץ לי עוד דברים שיש מילה שמתחברת אליהם. מהפסוק הזה, וזה דבר שכן נותן לי, שכן מלמד אותי על הפסוק הזה, זה נקרא היקש. אז מה זה, אז אשרי תמימי דרך, מה זה תמימי דרך?
בואו נחלק את זה, תמימי, אדם תמים, עכשיו, תמים זה גם טיפש, אז מה, זה טוב להיות טיפש? כתוב על יעקב, ויבוא יעקב שלם, ושם מתורגם תמים. יעקב איש תם, יושב אוהלים. אז תמים, תם זה שלם. אז תמימי דרך, מה זה תמימי דרך? שלמים עם הדרך. אומרים, וואלה, זה הנתיב שהקדוש ברוך הוא עשה לי? זה הדרך. הוא שלם עם הדרך של עצמו. קודם כל הוא מקבל את עצמו. הוא מקבל את מה שהוא עבר. יש אנשים שעברו טראומות, וקשה להם לסלוח לעצמם, הם מאשימים את עצמם בזה. אז קודם כל הוא אומר, וואלה, בוא'נה, ככה השם ברא אותי. ככה השם רצה אותי. זה המסלול שלי. הכל טוב. הכל טוב. אני אשחק עם הקלפים שאלוהים חילק לי. אז קודם כל, הוא אשרי תמימי דרך, זאת אומרת, הוא קודם כל תמים עם הדרך שלו. הוא שלם עם הדרך שלו. הוא לא מחפש... אני אספר לך סיפור אישי. אני עורך דין במקצועי. ווואלה, הגעתי לסוג של משבר גיל 40, נקרא לזה ככה, ונמאס לי. ונמאס לי. וחיפשתי מה לעשות, ומה להחליף, וזה וזה. ואז התייעצתי עם יהודי מאוד מאוד צדיק, ואמרתי לו, תשמע, הרב, ככה וככה העניין. הוא אומר לי, אתה יודע שאתה כפוי טובה? טוב, מה? הוא אומר לי, אתה כפוי טובה. אמרתי לו, אבל למה? הוא אומר לי, הקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה. הלכת, למדת 2 תארים, השקעת בזה הרבה כסף. הבאת הצלחה, יש לך שם. אתה עכשיו רוצה לזרוק הכל, ולחפש הרפתקה אחרת. עכשיו, עזוב את המחויבות שלך לילדים שלך ולפרנסה שאתה צריך להביא הביתה. עזוב את המחויבות שלך שאתה התחייבת בכתובה לזון ולפרנס וכו' וכו'. מה אתה, כאילו, באיזה רשות אתה זורק מתנה שקיבלת באלוהים, כאילו, ואתה עושה את זה באלן אלן. לא בא לי עכשיו, אני רוצה משהו אחר. וזה בדיוק ההפך מאשרי תמימי דרך. נכון? זה לא אדם שהוא שלם עם הדרך שלו. הוא כי הוא מחפש במקום אחר. מה שנקרא, הדשא של השכן ירוק יותר. אז קודם כל בוא תהיה שלם עם הדרך של עצמך. זה מה שאומר לי הפסוק, אשרי תמימי דרך. שהדרך שלהם היא תמימה. זה מה שהשם נתן לי, זו חלקת האדמה, זו חלקת האלוקים שקיבלתי, זו האישה שלי, אלה הילדים שלי. וכל יש מלא, עם ילדים יש מלא התמודדויות, אם זה בבית ספר, ואם זה בו טלפון, ותבוא תיקח אותו, והילד זה, זה הקדוש ברוך הוא, זה ההתמודדות שקיבלתי, זה השליחות שלי. השליחות שלי זה לגדל את הילד הזה, עם כל הפאקים שלו, סליחה על הביטוי, עם כל הבעיות שלו. והשליחות שלי זה וואלה, לטפל בבעל הזה, שהוא כזה וכזה, ולקבל את זה שזה מה שהשם נתן לי. אני לא מדבר עכשיו על וואלה, אדם שהוא חס ושלום נוהג באלימות וכאלה, זה מה שנקרא, ביי, סלמת כל טוב, אין דבר כזה. אני אומר, וואלה, יש לנו עכשיו איזה מישהי שהיא באה על עצבני או משהו כזה, אז וואלה, בוא'נה, זה מה שהשם נתן לי. ואני אתפלל, ואני אבקש את התיקון בו העולם, שיעזור לי, במקום שלי, להתמודד עם זה. ולשנות את הבן אדם, מה זה לשנות את הבן אדם הזה? זה לא לשנות את הבן אדם הזה, זה קודם כל לקבל אותו. ולקבל את עצמי במקום הזה איתו. זה התפקיד שלי, זה השליחות שלי. וזה, הנה, זה לקחת מפסוק אחד, אשר דבר, ההולכים בתורת השם. אז לכאורה, החלק הראשון של המשפט שפירשתי לא קשור לחלק השני. מה זה ההולכים בתורת השם? אשרי תמימי דרך, ההולכים בתורת השם. בואו תנסו אתם. מה את אומרת? מה זה ההולכים בתורת השם בהקשר של מה שאמרתי מקודם? משתנים עם הדרך הזאת שצריך להיות עם השם וצריך לשמוע לו ולעשות. אבל מה זה ללכת בתורת השם? הייתי מבין, ללמוד את תורת השם. אם אומרת מישהו אומר משהו, ללמוד את תורת השם, אבל מה זה ללכת בתורת השם? ברור שללמוד את מה שהוא נתן. זה לא כתוב, כתוב ההולכים בתורת השם. מה זה הולך בתורת השם? זה אומר שאתה הולך לפי מה שהוא אמר לך לעשות. זה לא בדרך שלו, כתוב אשרי תמימי דרך, ההולכים בתורת השם, לא הולכים בדרך השם. אתם מבינות את הניואנסים? אלה הניואנסים שאתם צריכים לרדת ברזות. עכשיו, רגע, משפט אחד, אני אגיע לך. כשאני פותח את זה ואני יורד לעצמי ואני שואל את עצמי, רגע, מה המילים אומרות לי? מה זה אומר לי? מה זה אומר לי ביחס לשאלה שלי? מה זה אומר לי ביחס לסוגיה שעכשיו אני מתחבד איתה? איפה הפסוק הזה פוגש אותי? ואני מתחיל לפרש לעצמי את הפסוק, מההבנה שלי. ויש עניין, תפתחו רש"י, תפתחו פירושים, תנסו להבין קודם כל את הפשט של הפסוק. איך? תורה זה מלשון הוראה. פצצה! אני יכולה להגיד... כן, סליחה, נכון. על המשפט הזה... נו. יש לי דודה שהיא
היא חרדית, ותמיד הייתה, תמיד בדרך כלל הייתה אומרת לי הרבה שעדיף ללכת, כאילו, להיות תמים, ללכת תמים. תמים תהיה עם השם אלוקיך. לא, היא הייתה אומרת לי תמיד כאילו עדיף ללכת, להיות תמימים בדרך השם, לא יודעת איזה משפט כזה. אשרי תמימי דרך, הולכים בתורת השם, או תמים תהיה עם השם אלוקיך, שזה גם פסוק שמתחבר, תמים תמים. הנה, זה דוגמה דרך ההיקש. יש לנו תמימי דרך, תמים תהיה עם השם אלוקיך. רגע, מחילה, ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. איזה פרק זה מה שאתה מדבר עכשיו? קי"ט א'. קי"ט זה פרק שמחולק ל-22 אותיות. עכשיו, אני מתחבר למה שהיא אמרה מאוד. ההולכים בתורת השם. מה זה תורה מלשון הוראה? הוראה, מה זה הולכים בתורת השם? שאולי עדיף ללכת... מה זה, לשמור שבת כאילו? כאילו זה היה כזה? זה הכוונה. לא לשמור שבת, כאילו... להיות... להשליך את זה הכל כאילו על... מבחינת אמונה כזאת של בבורא עולם להיות תמימים כאילו שאם הולכים עם תמימים זה אז אולי יפתח. אני מאוד מתחבר למה שאת אומרת, שהבורא העולם הוא המורה שלי. זה מה שדודה שלי תמיד הייתה אומרת את זה. אני מאוד מתחבר למה שאת אומרת, בורא העולם הוא המורה שלי. זאת אומרת, אם הוא שם אותי בנתיב הזה, זה כמו אבא שלוקח את הילד שלו, נותן לו יד בו, מלמד אותו ללכת, או מלמד אותו על אופניים. אז האבא נמצא פה. האבא הוא המורה של הילד. אז ההולכים בתורת השם, הולכים שהקדוש ברוך הוא המורה שלהם, מלשון הוראה. זה כמו הסיפור, כמו נלך לך מארצך, לארץ מולדתך. אל הארץ של הרגע, אתה אפילו לא יודע לאן ללכת. בדיוק, אז זה גם הוראה שהוא נתן לו והוא הולך, מין הוראה עיוורת, מין אמונה עיוורת כזאת, משהו שהוא לא קשור לשכל, לא קשור לזה. תלך עם הדרך שמנתבים לך, תהיה שם, אל תהיה בהתנגדות. אני יכולה להביע דעה? חצי שנייה, ברשותך, היא מסיימת את המשפט? לא, זאת אומרת שאל תהיה בהתנגדות, אם אתה רואה שאתה במסלול מסוים וזה, אל תתנגד, כי דברים הרבה אנחנו נמצאים בסיטואציות שאנחנו לא רוצים להיות בהם, אבל אנחנו מוכרחים להיות שם. חצי... זה כאילו... נו. בסדר. שנייה. מה שהיא אמרה כאילו, המשפט הזה שאת אמרת, הכוונה כאילו זה גם כולל מצוות כאילו לשמירת שבת ודברים כאלה. את יכולה גם לקחת את זה לשם. או שזה לא ממקום של מצוות. לא, זה גם וגם. את יכולה גם זה הוראה. הנקודה היא שזה פוגש אותך במקום הנשמתי שלך. זה מה שמנצנץ אצלך. בגלל זה אני אומר, אני לא פותח לאחרים, אני פותח לעצמי. כי זה מה שמנצנץ אצלי בלב. בלב שלי אני מחפש תשובה לשאלה. היא אומרת את המשפט, לי מרגיש שאת אומרת את המשפט הזה ממקום של שמירת שבת לא, דווקא לא. זה לא משנה, כי זה שלה. בדיוק. זה שלה. נכון, זה שלי. כשאת עכשיו תשבי מול התהילים ותבקשים בורא עולם, עכשיו אני רוצה לדעת אם להתחיל, קיבלתי הצעה לעבודה. הרבה תמצאי את עצמך, לא, דברי. הרבה פעמים תמצאי את עצמך בסיטואציות שאת לא רוצה להיות בהן, וכאילו הכריחו אותך להיות שם. הכריחו אותך להיות שם, את נמצאת שם ואת בהתנגדות. טוב. אבל אין לך דרך גם לצאת משם. שאתה יודע שאין כוח אחר. את חייבת לעבור דרך... אין שום כוח אחר, יש רק דרך אחת. לא, אין רק דרך אחת. אין כוח אחר. הכוונה היא שאין כוח אחר. אין שום כוח אחר. זה אני מסכים איתך, בורא עולם הוא המלך שלנו. אז טוב, אני קיבלתי פה מה שנקרא את ה-Q שלי לסיים, סליחה שחפרתי אותו מדי. קודם כל אני מאחל לכם באמת בהצלחה, אתם נכנסות פה למקום מדהים. הדבר הזה, זה דבר שיפתר לכם כל כך הרבה נתיבות בלב ובנפש, להתחברות למשפחה שלכם, לסביבה שלכם. וכתוב, אני חייב לסיים במשפט אחד. בטח. כתוב בכל דרכיך דאהו, על הקדוש ברוך הוא. ושואלת הגמרא, איך אפשר לדעת מה זה בורא עולם? מה זה הדבר הזה? כאילו, מה אתה יכול... אומר הרב קוק אומר, אילו ידעתי והייטיב. אם הייתי מבין את בורא עולם, הייתי בורא עולם. אין לנו השגה באינסוף, ולא יכול להיות. אז מה זה בכל דרכיך דאהו? מה זה הדבר הזה? ומה זה ללכת בדרכיו של בורא עולם? אז אומרת הגמרא, שללכת בדרכיו של בורא עולם זה להסתכל מהמידות שלו. מה המידות שלו? איך הוא פועל עם בני האדם? ככה אני פועל. מה הוא רחום? אף אתה יהיה רחום. מה הוא חנון? אף אתה יהיה חנון. זה הבסיס
לכל דבר. אם אני רוצה ללכת ולפתוח את התהילים, אני קודם כל צריך להיות שלם במידות שלי. להיות בן אדם טוב, בן אדם ישר, בן אדם שלא מרמה, לא גונב, לא כועס. מי שכועס אסור לפתוח בתהילים, אל תעשו את זה. לא תקבלו תשובות, זה קליפה. זה קליפה. כעס זה דבר נורא. כעס זה דבר שכתוב כל הכועס, כל מיני גיהנום שותים בו. כל הכועס כאילו עבד עבודה זרה. אז ללכת עכשיו אני כועס כי סבתא שלי עצבנה אותי, אז אני פותח את הספר כאילו ואני מקבל תשובות, ממי אני מקבל תשובות? מהקלי שלי, מהחלקים הכי לא טובים שבי אני מקבל תשובות. וזה שקר. ואני לא רוצה לעשות שקר בנפשי, אני צריך להיכנס למקום של רגוע, להתחבר לבורא עולם, להגיד לבורא עולם, אני צריך את התשובות, אני רוצה את העזרה שלך, רק בך אני מאמין. רק אתה יכול לתת לי תשובה אמיתית שתדריך אותי בדרך הזאת. באמת, וזה מה שדוד המלך עשה. ולזה אתם מתחברים לדוד המלך, הבעיה שהכניס את כל הצרות שלו בתוך תפילה לבורא עולם. ווואלה, אני מאחל לכם הרבה בהצלחה, ושתצליחו, ובאמת תתחברו לבורא עולם, ותתחברו לתהילים, ושיהיה לכם באמת הרבה טוב. תודה רבה. תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה. תודה. רגע, מה זה? אתה צריך את זה? טלפון שלך. כן. ניקח את הדברים. דנית, השיעור מוקלט. כן, השיעור מוקלט, אני מצלמת הכל, זהו, סיימנו בנות. סיימנו בנות.